ננסה לענות על השאלה, האומנם העופות הם דינוזאורים בני ימינו? האמירה של חוקרי הדינוזאורים ומוצא העופות, כי הדינוזאורים לא נעלמו, אלא פשוט שינו צורה ועכשיו אנחנו קוראים להם עופות, אינה כל כך מופרכת כשרואים למשל את העוף הזה שרוב הזמן הולך על הקרקע וטורף בעלי חיים קטנים שנעים עליה. הראשון שהציע קשר בין הדינוזאורים לעופות היה חוקר האבולוציה תומאס הקסלי, וכבר באמצע המאה ה-19 הוא הציע שיש דמיון בין עופות וזוחלים. הוא השווה את מבנה הרגליים של יען, ציפור בת ימינו גדולה שלא יכולה לעוף, שאנחנו רואים פה בתמונה מימין, עם שלד של דינוזאור טורף מקבוצה של דינוזאורים שנקראת טרופודים. הוא מצא שליען ולדינוזאור שבתמונה יש 35 סימנים שמייחדים אותם מקבוצות אחרות של בעלי חיים, וטען שזה אומר שהמוצא שלהם משותף. 100 שנים אחרי הקסלי, בשנות ה-60 של המאה ה-20, חוקר דינוזאורים ששמו ג'ון אוסטרום, תיאר את השלד של דינוזאור טרופוד, טרופוד גדול מאוד, בגודל של 3 מטרים, שחי לפני 115 מיליון שנים, אנחנו רואים את התמונה שלו כאן, והקסלי ראה שלטרופוד הזה יש מאפיינים רבים של עופות. למשל, בציור משמאל אנחנו רואים את כף היד של הטרופוד הזה, ועל ידו כף יד של הארכיאופטריקס, שהוא העוף הקדום ביותר, נחשב שנים רבות לעוף הקדום ביותר. ואפשר לראות כמה שכפות הידיים האלה דומות גם בדינוזאור וגם בעוף הקדום. נקודה חשובה שציין הקסלי הוא שחופש התנועה בשרשקף אצל שניהם, בזכות צורה סערונית מיוחדת של המפרק, מקנה חופש תנועה גדול מאוד, שהכרחי לנפנוף הכנפיים. עוד דמיון זה הצמצום של מספר האצבעות, אנחנו רואים כאן רק 3 אצבעות, כאשר האצבע השנייה ארוכה מאוד בשתי כפות הידיים האלה. ובסיכומו של דבר, הקסלי הציע שהעופות התפתחו ישירות מדינוזאורים טרופודים שהיו קטנים בגוף ולא גדולים כמו הדינוזאור הזה שכאן. האפשרות שמוצא העופות מדינוזאורים, או אכן מדינוזאורים, התבססה לפני כ-50 שנה, בשנות ה-70 של המאה ה-20, והיא קיבלה משנה תוקף, בעיקר בשנות ה-2000, כאשר הרבה מאוד מאובנים, בעיקר בסין, התגלו ותמכו במעבר בין דינוזאורים לבין עופות. המאובנים האלה הראו בעיקר איך התפתחו נוצות, איך הופיעו כנפיים, ודוגמה למאובנים האלה אנחנו יכולים לראות כאן. זהו שלד של דינוזאור שנקרא מיקרורפטור. הידיים שלו, הרגליים שלו, הזנב שלו וכמעט כל הגוף שלו היו מכוסים בנוצות. אפשר לראות כאן תבנית ברורה של נוצות. לא היה ברור אם הוא עף עם 4 כנפיים או רק עם הגפיים הקדמיות. לא יודעים בכלל אם הוא היה באמת מעופף. ממאובנים כמו זה, בסופו של דבר התקבעה סופית ההבנה שהעופות התפתחו מדינוזאורים. ונלמד אתה על התהליך שהוביל מעופות לדינוזאורים. קודם אנחנו צריכים לראות מי הם הדינוזאורים. ובכן, הזוחלים המגוונים האלה, הדינוזאורים, חיו לפני כ-200 מיליון שנים, והם נחלקו לשתי קבוצות עיקריות שנבדלו זו מזו בצורת האגן. אגן בכל החולייתנים כולל 3 עצמות. עצם אחת למעלה, או אצלנו זה בגב, ושתי עצמות למטה, שאצלנו זה לכיוון הבטן. אחת מהעצמות שנמצאות בכיוון הבטן פונה אחורה, ואחת פונה קדימה. קבוצה של הדינוזאורים שנקראה אורניטישיה, ואנחנו רואים את האגן שלה כאן מצד ימין, נקראת כך אורניטישיה משום שהמשמעות של השם הזה אגן של ציפור, משום שהאגן שלה, באגן הזה, שתי העצמות שלמטה, הפוביס והאישיום, פונות לאותו כיוון. אפשר לראות ששתי העצמות הולכות לאותו כיוון. הקבוצה השנייה של הדינוזאורים נקראה סאורישיה, שם שפירושו אגן של לטאה, ובאגן הזה אחת משתי העצמות התחתונות פנתה קדימה, ואילו השנייה פנתה אחורה, כמו שאפשר לראות כאן. למרות שהאגן שמימין הוא זה שדומה לעופות, התברר כי העופות בני ימינו התפתחו דווקא מהקבוצה השנייה, מהסאורישיה. סאורישיה, הקבוצה שמשמאל, נחלקה לשתי קבוצות עיקריות. קבוצה אחת נקראה סאורופודה, והיא כללה בעיקר הולכי על 4 גדולים וצמחוניים, ביניהם הגדולים ביותר שחיו אי פעם על כדור הארץ. הקבוצה השנייה נקראה בשם טרופודה, אלה היו טורפים שהלכו על שתיים, ביניהם גם הטורפים הגדולים ביותר שחיו אי פעם על כדור הארץ. גודלם נע מגודל של תרנגולת, ונראה בהמשך שאפילו קטן יותר, ועד לגודל ענק כמו של הטירקס האימתני.
מוזר ככל שזה יישמע, התרופודים הם הקבוצה שממנה ככל הנראה התפתחו העופות בני עמנו. לדינוזאורים הגדולים בסאורישיה היו בהתאמה חוליות ענקיות כמו בתמונה שלפנינו. בואו נראה דוגמה של חוליה אחת ענקית כמו שאפשר לראות כאן. אתם יכולים לדמיין איזה שלד ענק ואיזה בעל חיים ענק היה עם החוליות האלה. אבל שלד גדול, שלד ענק כמו של בעל חיים שיש לו חוליה כזאת אמור להיות כבד מאוד. והשאלה היא איך בעל חיים יכול לנוע עם שלד כל כך כבד. ובכן מסתבר שהעצמות של הענקים האלה היו חלולות ומלאות כיסא אוויר. כך למשל, העצם הזאת שאנחנו רואים כאן בתמונה, שהיא עצם של דינוזאור, העצם הזאת של דינוזאור, עצם זרוע, כללה בתוכה 90% חללי אוויר. כלומר, היא מרביתה הייתה ריקה ומלאה באוויר, ולכן גם המשקל שלה לא היה גבוה, וכך בזכות עצמות חלולות ומלאות אוויר, התקבל שלד גדול, חזק, אבל לא כבד. כאן אנחנו רואים עצם מכנף של אגור, עוף די גדול בין ימינו, וניתן לראות את החללים הרבים ואת שכבות העצם הדקות שממלאים את העצם. והנה העצם הזאת נמצאת עכשיו בידי, אותה עצם שאנחנו רואים בתמונה, ואפשר לראות את החללים הרבים שישנם כאן. יותר מכך, אפשר לראות שהעצם כולה חלולה בפנים. שוב פעם, גם כאן כמעט 90% יהיו חללי אוויר. אפשר לראות את כל החללים הגדולים שישנם כאן. העצם הזאת חזקה מאוד, אבל היא דקה, קלה מאוד ומלאה בחללי אוויר. המתכונת הזו של עצמות עם חללים גדולים מאפיינת עוד בעלי חיים כבדי גוף. זו למשל גולגולת של פיל, וניתן לראות את החללים הגדולים בעצמות. רק כך הפיל מסוגל לשאת את משקלה, וגם כך אף בעל חיים אחר לא יכול להרים גולגולת כזאת, או להזיז אותה אפילו מהמקום חוץ מאשר פיל. אבל נחזור לדינוזאורים. לפנינו ארבע קבוצות של דינוזאורים. מצד ימין אנחנו יכולים לראות פטרוזאורים, הם לא דינוזאורים, הם זוחלים מעופפים שחיו במקביל לדינוזאורים. הקבוצה השנייה היא האורניטישיה, אותם דינוזאורים בעלי אגן עם שתי עצמות שפונות אחורה, כמו שיש לעופות בני עמנו, אבל לא מהם התפתחו העופות. ושתי הקבוצות שמשמאל הן שתי קבוצות הסאורישיה, הסאורופודים והטרופודים. לשלוש מהקבוצות האלה, כולל הטרופודים, שמהם כנראה התפתחו העופות, יש עצמות חלולות. רק לאורניטישיה, שהשם שלהם כתוב כאן בכתום, לא היו עצמות חלולות. ולענייננו, הקבוצה שממנה התפתחו העופות, הטרופודים שבצד שמאל, היו בעלי עצמות חלולות כפי שיש לעופות בני עמנו. הפטרוזאורים שמימין, אמנם היו זוחלים מעופפים, אבל הם עופפו בצורה אחרת, עם מבנה כנף אחר, ולא מהם התפתחו העופות. בשיטת המיון המודרנית, העופות נחשבים כענף של הדינוזאורים, הטרופודים. מהטרופודים התפצלה קבוצה שנקראת פראבס, ושכוללת בתוכה את כל העופות בני עמנו שקובצו תחת שם אחד שנקרא אביאלה. מכאן אפשר לומר שהעופות בני עמנו הם בעצם טרופודים מעופפים, קבוצה של הדינוזאורים שעברה והפכה להיות עופות בני עמנו. שלושה שינויים עיקריים התרחשו בשלד בעת המעבר מטרופודים לעופות בני עמנו. הראשון, עמדת עצמות האגן השתנתה משתי עצמות שפונות אחת קדימה ואחת אחורה לשתי עצמות שפונות אחורה. השינוי השני הוא שעצמות הבריח, שתי העצמות האלה שנמצאות אצלי אחת כאן ואחת כאן, התחברו יחד בעופות. והשינוי השלישי הבולט ביותר זה שהידיים, הגפיים הקדמיות, הפכו לכנפיים. נעבור עתה בהרחבה על השינויים האלה. מצד ימין אנחנו יכולים לראות כאן את האגן שאופייני לסאורישיה, כפי שראינו קודם, עם שתי העצמות התחתונות שפונות אחת קדימה ואחת אחורה. כלומר, אגן דומה לזה של לטאה. מכאן התחיל בעצם שינוי הדרגתי, שאותו ניתן לראות במינים שונים של טרופודים, כאשר העצם הקדמית, העצם הזאת, נעה בהדרגה אחורה אל כיוון העצם השנייה, אל כיוון האישום, עד אשר בטרופודים, כמו הוולוסירפטור, העצם הזאת כבר נמצאת כבר יותר אחורה מאשר קדימה. כך גם בארכיאופטריקס שנחשב זמן רב לעוף הקדום ביותר, ובסופו של דבר הפוביס נע אחורנית לגמרי ונצמדה אל האישיום כפי שזה בעופות בני ימינו.
זה השינוי שחל באגן במעבר מטרופודים לעופות בני ימינו. עוד שינוי בולט שחל במעבר מטרופודים לעופות הוא איחוי של עצמות הבריח. במצב ההתחלתי, כפי שרואים כאן מימין, אלה היו שתי עצמות נפרדות כמו אצלנו. בשלב הראשון הן התחברו אחת לשנייה, ולאחר מכן הן התחילו לשקוע כלפי מטה ויצרו צורה, מצורה של וי רדודה, יצרו צורה של וי עמוקה, עד שהתקבלה צורה של מזלג או של קולן, כפי שאפשר לראות משמאל, מה שמאפיין את העופות בני ימינו. והנה כאן עצמות הבריח של סכנאי, אפשר לראות ששתיהן מאוחות ושתיהן מחוברות למעין וי עמוק מאוד ומאוחות אחת אל השנייה. השינוי החשוב ביותר שחל במעבר מטרופודים לעופות הוא שהגפיים הקדמיות הפכו לכנפיים. וניתן לתמצת את המעבר הזה בשלושה שלבים. השלב הראשון הוא התארכות של האצבע האמצעית, מבין שלוש האצבעות, האצבע האמצעית התארכה מאוד, והיא אמורה להיות המרכיב העיקרי של הכנף בעופות. השלב השני הוא הופעה של מפרק סערוני בשרשקף, המפרק הזה כאן, כך שהמפרק הזה עכשיו הוא עם חופש תנועה רחב שמאפשר נפנוף של הכנפיים. והשלב השלישי הוא איחוי של האצבעות, מתוך שלוש האצבעות, האצבע השנייה והאצבע השלישית, התאחו ביחד, כמו שאפשר לראות מצד שמאל, בכנף של העופות. מאפיין נוסף של העופות שניתן היה למצוא כבר בטרופודים הוא דגירה. דגירה על הביצים לאחר שהוטלו. הדינוזאור הטרופוד שחשף זאת מוצא כאן לפנינו והוא זכה לשם אובירפטור, שמשמעותו טורף ביצים. זאת משום שבהתחלה חשבו שהאובירפטור טרף ביצים. חשבו כך מאחר ומצאו את השלט שלו מעל לקינים של ביצים כמו בתמונה הזו שאנחנו רואים. מאוחר יותר, אחרי שכבר נתנו לו את השם של טורף ביצים, מצאו את השלט שאנו רואים כאן, שחזור שלו, ובו הרגליים הקדמיות היו בצורת כנפיים עם נוצות, והן היו כרוכות מסביב לביצים, ככל הנראה כדי לשמור על חום הביצים שלהן, וכך לדגור עליהן כפי שעושים עופות בני ימינו. במילים אחרות, האובירפטור היה ליד קינים של ביצים, לא משום שהוא טרף את הביצים, אלא משום שהוא דגר עליהן, וכאן אנחנו יכולים לראות ציור שמתאר כיצד ככל הנראה דגר האובירפטור על קינו והביצים שבו, וזה ממש דומה לאופן שבו יענים בני עמנו דוגרים על ביציהם. חלק גדול מהטרופודים היו גדולים. ראינו קודם שהעצמות עם חללים גדולים מלאי אוויר הקלו על משקלם. אותו פטנט הם יישמו גם בגופם, שהכיל בתוכו שקי אוויר. שקים כאלה מוכרים בעופות בני עמנו, והם משמשים להקטנת המשקל, ומהווים התאמה לתעופה. הם מגדילים את הנפח של הגוף בלי להגדיל את משקלו. בכך הם מקטינים את המשקל הסגולי ומקלים על השהייה באוויר בעת תעופה. בתמונה שלפנינו אנו רואים כי הן לטרופודים והן לעופות בני ימינו יש שקי אוויר קדמיים שמסומנים באיורים האלה בטורקיז ושקי אוויר אחוריים שמסומנים בירוק. אם נסכם את הדמיון בין העופות בני ימינו למאובנים של הדינוזאורים הטרופודים שראינו, הרי שחמישה סימנים עיקריים מקשרים ביניהם, והם איחוי עצמות הבריח והבריח, הקלביקולות, עצמות שכמה, סקפולות, צרות ומאורחות, כל העצמות חלולות, הגפיים הקדמיות הן עם שלוש אצבעות בלבד, הם הולכים על שתיים, וכך מאפיינים שלדיים שבעבר נחשבו כבלעדיים לעופות נמצאו גם בדינוזאורים טרופודים וביססו את ההנחה שמוצא העופות הוא מהטרופודים.